לכם את קמפוס קרוגל שבסיול, ולא יוחק מהמקום גם בשכונת גנדם. נמצא פה עוד מקום מעניין שיכול להיות רלוונטי לחלק מהישראלים שמתגוררים פה בדרום קוריאה. אז אם אתם דוברי קוריאנית באופן שוטף, אבל יש לכם מבטא ואתם רוצים לתקן, אז יכול להיות שזה המקום. אז קוראים למקום, כפי שאתם רואים, W-Speech, ניתנים פה קורסים בנושא הקריינות, כמובן בקוריאנית, וזה ניתן על ידי אנשים שהיו ב-KBS ו-MBC, כך שהם נותנים בעצם ביקורות מאוד טובות ונכונות ורלוונטיות, בעיקר כנות ואחרונות. יש כאן שיעורים שניתנים בחינם, ואני השתתפתי באחד כזה, ואני גם הבנתי שיש כאן לא מעט חולניקים שבאים ללמוד את השפה, ואני הבנתי שהם חושבים אופי לפתוח עם קבוצה כזאת בעתיד. אז אני רק רציתי אז להראות לכם את המקום, אז בואו נעשה הצצה מהירה כזאת פנימה, ולעובדים ולסטודנטים שקצת עסוקים, יש כאן קורסים שניתנים רק בסופי שבוע, יחסית במחיר. אוקיי, אז אני אקח אתכם עכשיו למקום, ונראה איך זה נראה מבפנים. תהיו איתי, זה מזג האוויר נעים. אז פה זה הכניסה, וכפי שאתם יכולים לראות... שלום לב. אני עכשיו ממש נכנס למקום, יש כאן דוגמה נחמדה של הבחורה. ויש פה כל מיני חדרי ייעוץ שאתם יכולים לראות. ופה מקבלים את הייעוץ הראשוני לפני שאנחנו מתקדמים לשלב הבא. זה בעצם שיחה אישית כאן. אנחנו בעצם מחכים עכשיו להרצאת ניסיון. כך נראה המקום. יש עוד פה. יפ! "탁월한 효과가 있는 것으로 밝혀졌다. 자, 그럼 우리 의 발음 한번 가보실게요. 그 의사는 매일 오후 여의도에서 시작. 그 의사는 매일 오후 여의도에서 의회 민주주의의 의의에 관한 책과 허준의 동의보감을 주의 깊게 읽는다. 허준의 동의보감을 주의 깊게 읽는다.